איך תדעו אם הילדים שלכם מוכנים לכיתה א'? זה לא סוד שכל הורה שואף להצלחת ילדיו. אנחנו עושים את כל המאמצים שילדינו יקבלו את הטוב ביותר, בכל תחום אפשרי, ובטח בתחום הלימודים. נעים להכיר, אהובה שבבו, אשת חינוך מעל 30 שנה, מורה בלב ובנשמה. קיבלתי מתנות ויכולות להתחבר לילדים, להכיל אותם ולקדם אותם. אני מלמדת ילדים איך ללמוד בקלות, בדרך קסומה, כלילה ומלאת אהבה. הורים רבים שואלים אותי, מה זה מוכנות או הכנה לכיתה א', ולמי היא מיועדת? האם באמת זהו צורך הכרחי, או אפשר לוותר על זה? מה הילד שלי צריך לדעת כשהוא עולה לכיתה א'? מהי רמת הלימודים בגיל הזה? והאם יש תוצאות שמעידות על הצלחה והישגים? הכנה לכיתה א' מביאה את הילד לנקודת פתיחה מצוינת במעבר לבית הספר. דבר שיאפשר לו למצות את הפוטנציאל שלו ולממש את היכולות שלו. כמו שאנו קונים לילדים תיק, ספרים, קלמר, עוטפים מחברות וספרים, מדביקים מדבקות ודואגים לכלי כתיבה, כך אנחנו צריכים לצייד אותם בכלים לפיתוח כישורים, מיומנויות וידע שתואמים את גילם. זאת כדי שיחושו ביטחון והצלחה במפגש הראשוני שלהם עם בית הספר. בשנים האחרונות קיימת הסכמה ותמימות דעים בין גננות ומחנכות לילדים בגיל הרך, שהכנה לכיתה א' היא תהליך שמאפשר אבחון של כישורי הלמידה וקידום המיומנויות ותפקודי היסוד של הילדים, כמו איתור וסינון של קשרים במערכות תפקודיות, פיתוח קשרי תקשורת וכישורי תקשורת, התאמת תוכנית עבודה מותאמת שתהיה מדויקת לצורכי הילד, הקניית ביטחון עצמי ותחושת מסוגלות. זאת נקודת פתיחה מצוינת לילד שלך. אתה תאפשר לו למצות את הפוטנציאל שלו ותעזור לו לממש את היכולות שלו, להתגבר על קשיים נפוצים וסימנים של חוסר בשלות לכיתה א'. אנחנו נצייד אותו בכלים לפיתוח כישורים, כמו כישורים חברתיים, כישורים לימודיים, רגשיים, ניהול זמן ועוד. נקנה לו מיומנויות וידע שתואמים את גילו, שיעניקו לו יכולת וביטחון והצלחה במפגש עם בית ספר. הורים אומרים בדרך כלל, אם נלמד אותם לפני כיתה א', אז הם ישתעממו ויפריעו בלימודים. או שהם אומרים, אין צורך בהכנה מוקדמת, כי הם ילמדו את זה כבר בבית ספר. או למה להלחיץ את הילד כבר בגן? ניתן לו ליהנות. הגננת עושה עבודה טובה עם הילדים. אני לא מסכימה עם האמירות האלה. נסו להיזכר איך הרגשתם בבוקר של טסט הנהיגה שלכם, או את היום הראשון שלכם בעבודה, פרפרים בלב ובבטן, חוסר נוחות, חוסר ביטחון, תחושה של פחד. ככה מרגיש ילד שעולה לכיתה א'. כל ילד שעולה לכיתה א' עומד בפני הבלתי ידוע.
המטרה שלנו היא לצמצם את חוסר הוודאות, לתת לו פניות רגשית, פניות מחשבתית, לאפשר לו להרגיש נעים ונוח בחברה החדשה, לתת לו להרגיש מוצלח ומצליח. לכן בניתי תוכנית מנצחת שנותנת לילדים שלכם קפיצה אישית למימוש פוטנציאל. במה מדובר? קודם כל, הלמידה היא בקבוצה אינטימית וקטנה של עד 6 ילדים, שכל ילד מקבל יחס אישי ופרטני, חם ואוהב. כל ילד מקבל ממני כלים תקשורתיים, ויחד אנחנו עובדים על הפחתת לחץ וחרדה, להסתגלות לכיתה, וגם לכם ההורים אני נותנת המון כלים מקצועיים, ידע, מידע חשוב, שיעזרו לכם לתמוך בילדים שלכם שעולים לכיתה א' בהצלחה. אני מאתרת את הקשיים ונותנת מענה בתוכנית אישית. אני מטפלת בילדים שיש להם קשיים בתחום הבשלות הקוגניטיבית השכלית, בקשיי קשב וריכוז שגורמים להם לחוסר יכולת לשבת וללמוד, בקושי בהתמדה לסיום מטלה, רכישת מושגי חשבון בסיסיים, בחוסר של אוצר מילים ושפה, בתחום הבשלות הקוגניטיבית. הכוונה בבשלות רגשית לקראת כיתה א' היא שהילד יהיה חזק מספיק רגשית כדי להתמודד עם דרישות בית הספר, לימודית, רגשית וחברתית, שיוכל לגייס כוחות ללמוד ולהצליח, לקבל הנאה וסיפוק מהלמידה, ולהתפתח רגשית מהחוויות שהוא צובר. אין הכוונה שהילד צריך להיות מושלם מבחינה רגשית, שהרי אין מושלמות כזו גם לא אצל מבוגרים. בשלות חברתית תורמת לתלמיד בבית הספר על ידי יצירת סביבת למידה תומכת וחמימה. זה מקנה לתלמידים תחושת ביטחון ושייכות, מה שמעורר את רצונם ללמוד ולהתפתח על ידי יצירת קשרים חברתיים חיוביים. תלמידים מקבלים תמיכה חברתית ממורים וגם מעמיתיהם, וכך יש להם כיסוי רחב יותר של מערכת תמיכה סביבם. מוטוריקה עדינה משפיעה על הכתיבה, שמהווה חלק נכבד מהתפקודים הבסיסיים שנדרשים בבית הספר. מה קורה אם הילד לא מוכן בתחום הזה? ילד לא רוכש את מיומנות הכתיבה, ולא עומד בקצב העתקה מהלוח, מפגר בקצב, מרגיש שהוא לא טוב, ויש לו דימוי עצמי מאוד נמוך. מכיוון שאינו מדביק את הקצב, הוא צריך להישאר בהפסקה, להעתיק או להשלים אחר הצהריים את מה שלא הצליח בכיתה. לסיכום, עליך כהורה לוודא שילדך מוכן להחליף את מסגרת הגן במסגרת לימודי. זאת אומרת, לוודא שההתפתחות של ילדך תהיה תואמת למידה והתנהגות לגילו. לבדוק האם יש צורך להשאיר את הילד שנה נוספת בגן ולדחות את העלייה לכיתה א'. אז אחרי שהבנו עד כמה זה חשוב שילדיכם ינחת בצורה רכה אל תוך מסגרת בית ספר, אחרי שהבנו עם איזה קשיים הוא מתמודד, אז לי יש למעשה את כל הכלים, את כל השיטות, כדי לאפשר לילדיכם כניסה חלקה
לבית הספר. יש לי גם את כל הדרכים לאפשר לכם כהורים לעזור לו, להשתלב ולהצליח. אני מודה לכם על ההקשבה ועל תשומת הלב. אתם מוזמנים ליצור איתי קשר. תודה רבה ולהתראות.